יוחאי. יוחאי. יוחאי, פעם קיבלת בתחת? טוב, זו שאלה רצינית. יוחאי. פעם קיבלת מושי בתחת, אתה מתנגד איתך? תגיד, תפרסס שמאלה. תפרסס שמאלה. תגיד, אושי, יש לך... יוחאי, ישנת היום נשמה? כמה זמן לא ישנת? אושי. כמה? יוחאי, רוצה לרקוד נשמה? למה? רגע, שקט רגע. חבר'ה, שקט רגע. איתמר. רגע, איתמר. אליעזר, שקט רגע. אני מדבר עם יוחאי. יוחאי, אתה רוצה לרקוד? למה? איתמר. לא מה? לא מה? מה? חבר'ה, תבינו, יוחאי פה מסלול אש. איתמר, יוחאי מסלול אש, רק שתדעו. יוחאי, אתה אוהב את חן? כמה אתה אוהב את חן? עד התקרה? יוחאי, ואתה אוהב? עד השמיים. השמיים הם לא הגבול. אם השמיים זה הגבול, אני עברתי אותו מזמן, המנוחה שלי רק בקבר. יוחאי, אותי אתה אוהב? כמה אתה אוהב אותי? עד איפה? הוא הילדים הקטנים האלה, כל הכיסים שבעולם. יוחאי, רוצה לשתות קצת? רוצה קצת מים? רוצה וודקה קצת? הוא לא רוצה וודקה, הוא רוצה משהו מיוחד. מה הוא רוצה? יוחאי, אתה רוצה מכות? הוא רוצה חלב טבעי. הוא רוצה חלב אם. הוא רוצה חלב טבעי, ההומו. בוא'נה, אתה כל היום אוכל, לא? אתה בשלום מנח, אחי. מחפש קרח כל היום. כן, לא, הוא רוצה להרגיע שם. יוחאי, ולמה הוא? יאללה, תוריד. כאילו וראו משהו, ראו את החוצה. מה אתה מדבר? לא יפתור להם שלום מהספה, אני מזיין אותך. תראה איך הוא נוגע בלשונים האף. יוחאי, כמה אתה אוהב אותי? בואו מכות אחד. זרבינה על הלב שלך. בואו מכות זרבינה על הלב שלך. יוחאי, זרבינה על הלב שלך. הרגת אותי כבר. למה? אמרתי זרבינה, יש על הלב. בחייאת. עומר, תפוס. בוא נראה אם אתה תופס, אני זורק. יוחאי. תפוס. תגיד לי, יוחאי. הלו. יוחאי. תפוס. אתה אוהב את הפלאפונים? וואי, וואו! היי הבן זונה, איזה בזיין מאמא שלך. כמל. תביא את המיצית. חבר'ה. איתמר. אני נותן לכם עכשיו, קחו, תפגעו לנועם כמה שיותר חזק בביצים. למה? כי הוא כל היום מחרמן את עצמו הבן כלב הזה. חזק, לביצים. הופה. למה אחי? נו. מרגיש את הביצים, מה? מרגיש את הביצים. טוב, חבר'ה, יוחאי לא עושה דברים מצחיקים.